חבר'ה, דיאגונל חברים, רוצים ללמוד איך עושים? יאללה, קדימה. יש לנו פה שלד, מגניב, קומה אחת, בבאר שבע. במושב בדואים. מושב בדואים. קרוב, הייתי קרוב. דיאגונל. מה זה דיאגונל, קודם כל? כן. דיאגונל זה אומר שהבית בזווית 90 מעלות, שאין זוויות ואין קירות עקומים. עכשיו יש, היום עובדים ברוב האתרים עם לייזרים, עם כל מיני מדים כאלה שמודדים את הבית. כן. ואנחנו מדברים על השיטה הישנה הפשוטה, איך בודקים דיאגונל. משפט פיתגורס. בדיוק, אתה יודע, השיטה הישנה מדברים, יש את הפתיחמוס, כן. כן. אתה יודע, בדקתי לפני שבוע איזה שלד, הפועל אמר, תביא לי צינור מים הכי טוב, אתה מבין? כאילו, השיטות הישנות, זה עובד. יכול להיות שהלייזר לא מאופס או משהו. כן, כן, לגמרי. אז השיטה הישנה, מה זה? אז אוקיי, דיאגונל זה בודק קירות, בעצם קירות ישרים או לא ישרים. כן. איך עושים את זה? מה זה אומר? זאת אומרת, אתה צריך לקחת בקיר אחד 3. 3 מטר. 3 מטר או מכפלות של 3, בקיר 1-4. אוקיי. והתוצאה צריכה להיות לך 5, יכול להיות במכפלות. בוא נגיד, פה ניקח 180, שזה ה-3, 60 כפול 3. פה 4 זה 240, ויצא לנו 3 מטר, שזה ה-5. מה זה 240? תסביר. 240 זה 240 לחלק ל-60, זה 4 פעמים. אוקיי. אנחנו עושים את זה במכפלות של 60. 180, 240, צריך לצאת לנו ה-5, שזה 5 כפול 60, זה 3 מטר. אוקיי. התוצאה הסופית, יותר כדאי שהיא תהיה עגולה, זה ככה יותר כדאי. אוקיי, אז בוא ניקח מפה כמה? 180. 180, כן, יציג לך. מוצמדים את המטר, מדברים על שלד. כן. על הקיר. פה לקחנו 180. 180. אוקיי. פה? 240. יפה, ואז אנחנו בודקים את המשולש. המשולש צריך לצאת 3 מטר. משפט פיתגורס, חברים. כן. איזה כיתה זה? ב' ג'? דלת, כן. דלת, אוקיי. 3 מטר. 3 מטר, בול. זאת אומרת שאנחנו מבחינת הסטיות שלנו. אוקיי. מבחינת הסטיות שלנו אנחנו פה בלי סטיות. באמת זה שלט שמאוד הקפדנו על מידות. יש לפעמים סטיות של סנטים, חצי סנטים, זה לא נורא, אבל צריך לדעת שה... מה, יש תקן? מה הוא אומר? כאילו, עד כאן. כאילו, מתי אני צריך להילחץ? בוא נגיד ככה. מתי אני צריך להגיד, חבר'ה, משהו פה לא תקין? באחוז. באחוז שזה סנטים למטר, זה כבר קריטי. אוקיי. פה למשל, בקטע הזה, אם היינו מקבלים תוצאה של... פה אנחנו מדברים על 3 מטר. כן. או נגיד, סתם דוגמה, קח את המטר 80. אין פה אפילו רבע אחוז. לא, לא. עכשיו כן, אבל מתי זה היה מדליק לנו נורה אדומה? כשהיינו מקבלים פה תוצאה של כמה? כשהייתם מקבלים פה 3 ו-2. 3 ו-2 סנטימטר. 3 ו-2 סנטימטר, כן, נורה אדומה. זה אומר שאתה צריך לעשות תכנון מסלול מחדש בטיח. ואתה לא נותן לטייח לבוא לראות את הקיר ולטייח אותו, אלא אתה נותן לו לעשות טיח דיאגונל שהוא מתחיל במייקים. אוקיי. וזה אז... טיח עם מחיר אחר לגמרי. לגמרי. כן. הדיאגונל שעשינו פה זה אומר שכל הקיר הזה מיושר. שהזווית של הקירות האלה... הזווית מיושרת. כן, מיושרות, כן. מעולה. וככה אתה עושה בעצם... תכלס עושים עם לייזר היום, כי יש את הכלים כן. בשטח וזה, אבל... יש חצובה, עם לייזר היא עוברת טיפוס כל כמה שעות, והיא תמיד מונחת את ה... שטיחמוס, תמיד אנחנו מעדיפים לעשות ידנים, הצ'וקלה, שתמיד הוא יהיה על הקיר. צ'וקלה למי שלא יודע מה זה, זה היה פה, ראיתי אותו. כן, הנה. זה, שמה הרעיון של הצ'וקלה? זה בעצם חוט, חוט כזה, שמים פה חומר שהוא אבקה. אוקיי. מערבבים אותו, לוקחים אותו ממקום למקום, נעשה קטע קטן שלא יבלבל את, את האנשים, קטע קטן, עצור. שמים אותו ככה צמוד לקיר. ומותחים שהוא צמוד, הוא יוצר פס כזה. הבנתי. הנה, אנחנו רואים פה הפס הזה. אם רואים את זה שעשו פה, אז... כן. ואז הם מסמן את הגובה ממש. את הגובה 0-0. פה זה 117 סנטימטר מהרצפה, זאת אומרת 17 סנטימטר מילוי. זה המטר מה-0-0. תמיד הצ'וקלו הוא מטר מעל ה-0-0, מעל הריצוף העתידי. מעל הריצוף העתידי? כן. אוקיי. זאת אומרת, יש לנו פה, אם אני מודד, יש לנו 117 סנטימטר, זה אומר שיש לנו 17 סנטימטר מילוי. בדיוק. כן. תוצא. יעקב, תותח. ביי חברים.